כרוב בגידול רגיל מוחזק מאוד בחרקים ועל כן אין לאוכלו ללא בדיקה יסודית. תקופת גידול הכרוב בין חודשיים לשלושה, הכרוב רוב גידולו הוא פתוח ולכן החרקים יכולים להיכנס לתוכו. לקראת סוף גידולו העלים מתעדקים והכרוב נסגר. כעת נראה את בדיקת הכרוב לסלט. מסירים בין 4 ל-6 העלים הראשונים. לאחר שאנחנו מסירים את הארבע עד שש העלים הראשונים, אנחנו מתבוננים בכרוב לראות שלא רואים סימנים של חרקים או של זחלים כמו פירורים, שזה מראה על עקבות של זחל הפרודניה לדוגמה. לאחר שסיימנו את השלב הזה, אנחנו חותכים את הכרוב לארבע. וכעת יש שתי אפשרויות בדיקה. האפשרות הראשונה, אנחנו מורידים את הגדע ומפרידים עלה עלה. ממש מפרידים אותם עלה עלה לתוך קערה שאנחנו נוסיף למי סבון תכף. זה השלב הראשון. השלב השני, אותו הדבר, אנחנו מורידים את החלק של הלב וקוצצים אותו דק דק. את העלים שהפרדנו אנחנו לוקחים ומפרידים אותם היטב היטב, שמים אותם בקערה, ממלאים סבון וממתינים 3-5 דקות ואז ממשיכים. לאחר שהמתנו 3 דקות, אנחנו לוקחים את הכרוב, שופכים אותו למסננת עם חורים גדולים, פותחים דרך מים חזק, שופכים קצת קצת. ככה אנחנו עושים בכרוב הקצוף. בכרוב עם העלים אנחנו לוקחים עלה עלה, פותחים איפה שהכפלים, תחת דרך מים חזק משני הצדדים, וזה מוכן לאכילה. בפעמים הראשונות רצוי לעשות בדיקה כנגד אור, לשקף אותו באור, לראות שהבדיקה יעילה, ובנוסף, שלוקחים כרוב ובוחרים אותו, צריך שהוא יהיה טרי, חזק, והעלים שלו מהודקים. כעת נעבור לבדיקה בשולחן האור. כעת נצפה בשתי סוגים של חרקים שנמצאו בארבע עלים הראשונים של הכרוב. כאן אנחנו רואים טריפס מתחת לכפל, רואים אותו שהוא הולך. כאן, אם תסתכלו טוב, אנחנו רואים פה זחל. אני אדיק את האור שיראו אותו יותר ברור. שימו לב את הראש שלו. כעת נעבור להגדלה. הטריפס בהגדלה. כעת נעבור לזחל. וזה התולעת בהגדלה.